הלילה אני רוצה להתחיל את במדבר פרק ב' ולדבר על התחלת פרק ב'. כתוב בו, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון אמור, השם תל משה ואהרון, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל, שכל שבט ושבט הוא חונה על הדגל שלו. וכמו שאנו רואים פה, שגם מחנה יהודה הוא לפי הדגל שלו. והשאלה שלי הערב היא, מהו החשיבות של הדגל, ולמה היא ניתנה כל כך הרבה חשיבות במדבר פרק ב'. כדוגמה, אם אני מראה לכם על זה, על מה אתם חושבים מיד? וכשאני מראה לכם את זה, מה אתם חושבים מיד? בטח כשאתם ראו את הדגל של אמריקה, אתם חושבים על אמריקה, כי זה מסמל את המדינה. אז זה דבר מאוד פשוט, שדגל מסמל את המדינה. גם פה, מסמלת את מדינת ישראל. תחשבו ותרשמו רשימה של חשיבות של הדגל. תרשמו לפחות שלושה דברים. ואז אני רוצה שאתם תגמרו את הסרט הזה, finish with this video, and I'm going to have a link posted on the website of a video I want you to watch about flags that can give you more meanings of flags, specifically in the setup of Bnei Israel in the Midbar.